השבת אנחנו נקרא בעזרת השם פרשת בעלותך כאן בארץ ישראל. בחוץ לארץ יקראו השבת פרשת נשוא, משום שבשבת שעברה היה להם יום טוב שני של גלויות, היה להם שבועות, אז לא קראו בתורה פרשת נשוא. אז השבת בעזרת השם יקראו פרשת נשוא, אנחנו קוראים פרשת בעלותך. והיינו רוצים לעמוד על נקודה אחת שכתובה גם בפרשת נשוא, גם בפרשת בעלותך, ובעיקר להתמודד עם הנושא הזה שאנחנו עדיין נמצאים בתוך ימי התשלומים של חג השבועות. ואנחנו לא אומרים תחנון בימים האלה, יש לנו עוד יום אחד, מחר בעזרת השם לא אומרים תחנון, החל מיום שישי חוזרים לתחנון, והסיבה היא, כמו שמביא המשנה ברורה בסימן קל"א, שיש מקומות שנוהגים לא ליפול כל הימים שלאחר חג השבועות, שעדיין אפשר להביא קורבנות של חג השבועות שיש להם תשלומים כל שבעה. אז לכן עדיין אנחנו נמצאים בימי התשלומים, והיות נמצאים בימי התשלומים, לכן נוהגים שלא לומר תחנון. כך יאמר כולם. ראיתי שמביאים בשם רב מוישה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, שאומר שכמו שאנחנו לא אומרים תחנון בפסח שני, שפסח שני הטמאים לנפש אדם הביאו את הקורבנות שלהם, אז למרות שאנחנו הבאנו קורבנות בפסח, זה רק קורבנות שלהם, ביום טוב מבחינתם אנחנו לא אומרים תחנון. אותו דבר גם כאן בימים האלה, שמי שלא יכל להביא קורבנות מביא קורבנות, אז לכן לא אומרים מהם תחנון. החזון איש חולק על זה ואומר שכן אומרים תחנון, כך אומר החזון איש, מיד אחר חג השבועות אומרים תחנון רגיל, והוא גם נוהג שגם בפסח שני הוא גם אומר תחנון, גם בפסח שני, ואם נופל בהב אומרים בהם סליחות, כך כותב החזון איש. זאת השיטה של החזון איש. בספר חוק ליעקב הוא אומר שגם מי שלא היה ער בחג, או שלא היה לו אפשרות לברך בחג בחג שהחיינו, אז הוא אומר אם אין לו אפשרות לברך ברכת שהחיינו, מברך בימים האלה, בימי התשלומים, כך הוא כותב. המשנה ברורה חולק עליו, והסיבה שהוא חולק עליו זה בגלל שהוא אומר שרק בפסח ובסוכות שיש לנו חול המועד, אז אנחנו עושים אפשר לברך, אבל אם זה לא פסח ולא שבועות, אז אנחנו לא מברכים, כך כותב המשנה ברורה, הוא חולק עליו. אלה הדברים שיש לנו בנושא הזה של ימי התשלומים. בכמה וכמה ספרים עומדים על הנושא הזה של ימי התשלומים שלאחר חג השבועות, בתוך ידיעה שהימים האלה הם ימים שאנחנו עדיין מחוברים אל החג, מה שנקרא איסרו חג בעבותים על קרנות המזבח. והסיבה לכך היא פשוטה, בגלל שבפסח וסוכות יש לנו לאחר החג עצמו, יש לנו חול המועד. וימי חול המועד הם ימי השמחה שיש לנו גם לאחר החג. אבל בימים האלה שאין לנו אחרי חג השבועות אין לנו תשלומים, כידוע לכולם שמיד לאחר חג השבועות יש רק איסור חג, אין לנו ימים, רק יש לנו ימי התשלומים. אז הנפילה היא מה שנקרא ישירות לתוך ימי החולין. בפסח יש לך את היום הראשון, יש לך חול המועד, יש לך שביעי של פסח. בסוכות יש לך את חג הסוכות, אחרי זה החול המועד, ואחרי זה יש לך עצרת, שזה הסיומת של הימים הנוראים. אז אתה עדיין מה שנקרא לוקח את זה וממשיך את השמחה וממשיך את ההשפעה. כשאתה יוצא ישר מחג השבועות, אתה נופל ישר לתוך ימי החולין, חסר לך את ההמשך של החג. הנה קיבלת תורה, ברוך השם, כל מעמד הר סיני, היית נאור בלילה, לא היית נאור בלילה, כל אחד והשיטות שלו, אבל התרוממת, קבלת התורה מחודשת שישנם. היה מתאים שיהיה לפחות איזה 5 ימים, 7 ימים אחרי זה, להתחבר לתורה, להתחבר למצוות, לעלות, להתעלות, אומר שום דבר לא. אתה יוצא ישר, נופל לתוך שגרת החולין, ולכן הוא אומר, אדם צריך לדעת לקחת את הימים האלה ולהתעלות בהם. זאת אומרת, הימים האלה, לקחת אותם להיות מרוממים. ולכן, היות והימים האלה הם ימי המשך, מביאים כל המפרשים את פרשת הנזיר, שקראנו בשבת שעברה, שבדרך כלל קוראים אותה שבת לאחר חג השבועות, רק שכאן היה לנו שבועות ביחד עם פרשת נשוא, אחד אחרי השני, אז לא דיברנו שום דבר על פרשת נשוא. דיברנו בשבוע שעבר, היה שיעור לגבי מנוח ביחד עם בועז, זה היה הנושא שדיברנו, אבל הנושא של הפרשה עצמה לא דיברנו בשבוע שעבר. מה אנחנו רוצים להוציא מכל העניין הזה? דבר אחד, אדם צריך לדעת לא ליפול ישר לתוך החולין.
אנחנו רואים שכך נהגו כל האנשים שהתרוממו מבחינה רוחנית, לא חזרו לשגרה לאחר ההתרוממות הזאת. מצאנו את זה אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו הלך לעקדת יצחק. החנה הולך לעקוד את הבן שלו. ברוך השם עמד בניסיון, בסוף הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה. מה עשה אברהם אבינו? נגמר העקדה, לא חזרו הביתה. הוא שלח בחזרה את יצחק אבינו לישיבה של שם, כך מופיע ברש"י. או לשיטה השנייה, מה הוא עשה? לשיטה השנייה הוא שלח אותו לגן עדן, כך כותב הזוהר הקדוש, שהיה בגן עדן 3 שנים. למה? מה קרה? עברת את העקדה, סימנת וי, הצלחת ברוך השם, תחזור הביתה בשלום, תחזור בחזרה לשרה אמנו. מה שלחת אותו לישיבת שם? הכוונה, אם עברתי ניסיון של עקדה ועמדתי בניסיון הזה, אתה לא יכול לחזור לשגרת היום, כאילו לא קרה שום דבר, חוזרים בחזרה לשגרה. לא, האדם צריך לדעת לקחת את המסר. גם אברהם אבינו שחזר אל נעריו, וחזר עם נעריו והלך איתם בחזרה לבאר שבע, כשהוא הגיע לבאר שבע, מה אומרת התורה? והייתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם אלוקי ישראל. הוא בא לשם, פתח בתי תמחוי, והלך להפיץ את דבר השם בעולם. מה קרה? עברת את הניסיון הזה, ניסיון העשירי, שהוא הקשה מכולם, תקח לך לנופש לכמה ימים, ברוך השם, תסמן וי, קח לך כמה ימים חופש, אין אצל אברהם אבינו. עברתי את הניסיון הזה, התרוממתי מבחינה רוחנית, שהייתי מוכן מבחינה נפשית להקריב את הבן שלי לעולה בלי שום בעיות. אומר, את הימים האלה אתה לא יכול לזרוק אותם, אתה חייב להרים אותם איתך ביחד, להתרומם איתה ביחד. אלה הדברים שמצאנו אצל אברהם אבינו. לכן תראו פרשת הנזיר שקראנו בשבוע שעבר, מה אומרת התורה? אדם גמר נזירות. רבותיי, בואו רק נחשוב את המסלול. מה זה נזיר? נזיר לא אוכל יין, לא אוכל ענבים, לא שותה יין, כל מה שקשור ליין, חרצנים וזג ומשרת, כל מה שאתם רוצים, 10 דברים שמופיעים בדברי רבותינו. דבר נוסף, לא נטמא למתים וגם לא משתפר חודש. רבותיי, זה כזה קבלה בומבסטית, תאמינו לי, יותר קשה 30 יום בלי לשון הרע, הרבה יותר קשה מ30 יום לא להסתפר. נכון? ברוך השם יש לנו ספירת העומר, אנחנו ברוך השם לא מסתפרים 50 יום, והכל בסדר גמור. למי שנוהג כשיטת הערים, מפסח ועד שבועות, אז לא מסתפרים 50 יום, זה לא רק 30 יום, אז זה לא רק הימים האלה. לא ללכת ללוויות, אתה יכול ללכת ללוויה, אתה לא צריך להתאמן למתים, אתה עומד במרחק, הכל בסדר גמור. ברוך השם אין לנו לוויות כל שני וחמישי, אז זה לא דבר שהוא בגדיל. אלה שלא שותים יין, אז חולי יין, אין אנשים שאצלהם זה תרבות יין, אז אולי זה קצת קשה, אבל בכל אופן כל אחד מבין שיש בדם קצת אלכוהול, אומרים לו, תשמע, תוריד קצת מהלחץ, כי הכבד שלך מתחיל לקבל השחמה, מה שנקרא, שחם את הכבד מאלכוהול, אז הוא מיד מוריד מהיין, לא חודש אלא חצי שנה, אומר בוא נראה שקצת מתנקה לך הכבד. אז זה בסדר גמור, אנחנו לא צרכני יין באופן, אנשים מיוחדים, אני יודע, בתרבות החדשה בארץ ישראל של היין זה נראה אחרת, אבל זה לא זוכר, לפני 50 שנה שהיה תרבות שמישהו לקח יין והרבב אותו כמו מערבל בטון, אף אחד לא לקח יין וחתונות לא יין, ואף אחד לא היה, רק למסדר חופה וקידושין היה לו יין, אף אחד לא עשה מזה אירוע, היום זה נהיה אירוע מיוחד של שתיית יין. אז לא שותים חודש יין, אז מישהו מוציא אותך בקידוש, מישהו מוציא אותך בהבדלה, או שאתה עושה את זה על הפת, הכל בסדר גמור. לכן מה? לכן נשאלת השאלה, אדם כזה שהיה נזיר, גמר את הנזירות שלו, ומה אתה עושה כזה עניין, אדם כזה, גומר את הנזירות, מה כתוב בתורה? ביום מלות ימי נזרו, יביא אותו פתח אוהל מועד. מה זה יביא אותו של רש"י? יבוא לפתח, יביא אותו, יביא את עצמו. כך כותב רש"י, יביא את עצמו. מה זה יביא את עצמו? יבוא, מה זה יביא את עצמו? אומרים המפרשים פשוט מאוד, 30 יום היית במצב רוחני, שלא שתית יין, ולא הסתפרת, ולא נטמאת למתים, אתה כבר בן אדם אחר, אתה תביא את עצמך, כי אתה קודם היית משהו אחד, עכשיו אתה משהו אחר, התעלית, התרוממת, עכשיו אתה נמצא במצב אחר לגמרי. אלה הדברים. מה קורה לבן אדם שגומר את הנזירות שלו? גמר בשעה טובה ומצלחת, עבד על 30 יום, הכל בסדר גמור. מה אומרת התורה? הוא צריך להביא 3 קורבנות, לא פחות ולא יותר, 3 קורבנות. מה הוא מביא? הוא מביא איתו כבש לעולה וכבשה לחטאת ועי לשלמים, ואיתם ביחד הוא מביא 20 לחמים. 20 לחמים הוא מביא איתם. מה הוא מביא? הוא מביא סל מצות, סולת חלות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, מכל אחד מהם 10 חלות. כך כותב רש"י במקום, 20 חלות. מה קרה? מה החגיגה הגדולה? מספר את עצמו את השערות, ומה? ושורפים אותם
את המזבח. מה קרה? לא הבנתי. מה הבגדיל הגדול? מביא 3 קורבנות. אחד הוא מביא לא פחות כבש לעולה, ומביא כבשה לחטאת ועי לשלמים. שלמים כולם יושבים לאכול, חגיגה שלמה. שלמים זה חלק למזבח, וחלק לכהנים, וחלק לבעלים, ואוכלים את זה ביחד 20 לחמים. חגיגה שלמה שהבן אדם 30 יום לא שתה יין. הכל בסדר? מה קרה? קיבלת עצמך להגיד 30 יום, כל יום ספר תהילים. כל יום ספר תהילים. כמה זה? 2:15 בערך, 2 לגמור ספר תהילים. קיבלת על עצמך לרפואת מישהו, או לשידור של מישהו להגיד 30 יום. אז מה אתה מביא אחר כך? גמרת, אתה עושה סעודה לגומרת של התורה, גמרת את התהילים, ניגש, נותן נשיקה לתהילים, ואומר, ברוך השם, בעזרת השם, שהחולה יתרפא, ושהבחור יתרס, והבחורה תתרס, והכל בסדר גמור. אתה עושה סעודה לגומרה של תורה, אתה מביא כבשה, אתה מביא כבש, אתה מביא שלמים, נותן לאכול לחם, הכל בסדר גמור. מה הדרמה שישנה כאן? מה כתוב כאן? מה היסוד שכתוב כאן? אומרים לנו רבותינו, התרוממת, אל תחזור לשגרה. התרוממת, זה לא גמרת להיות נזיר, אתה הולך לספר דוד, משפר אותך, הכל בסדר גמור, שכחת ממה שהיית. לא, אתה צריך למשוך את הקדושה הלאה. אתה עולה לבית המקדש, ועושה קורבנות, ואוכל ביחד עם כולם, והכהנים מקבלים איתך ביחד. אתה מתרומם, אתה לא חוזר בחזרה לשגרה לאחר האירוע הזה. ולכן, הקדוש ברוך הוא רצה שהתרוממת בעקבות 50 יום של ספירת העומר, מפסח ועד חג השבועות, אל תחזור לשגרה. אז לכן אנחנו מביאים קורבנות גם לאחר חג השבועות למי שלא יכל להביא את הקורבנות בחג השבועות. יש לך קורבן חגיגה ועולת ראייה, אל תעבור לסדר היום, אל תחזור לשגרה לאחר חג השבועות. זה המטרה שהתורה רוצה כאן בפרשה שלנו, להמשיך לרומם אותנו, שנמשיך את ההתעלות הרוחנית שהייתה לנו בחג השבועות, להמשיך אותה על פני הימים הבאים. טוב, אלה הדברים שקשורים לפרשת נשוא, לתושבי חוץ לארץ. אנחנו בעזרת השם נתחיל עכשיו פרשת בעלותך ליושבי ארץ ישראל. בפרשת השבוע יש כמה וכמה נושאים לדבר עליהם, אבל אני בחרתי בנושא אחד שנקרא בשם פסח שני. זה הנושא שאני רוצה לדבר עליו בעזרת השם בסייעתא דשמיא, אבל כדי להגיע לפסח שני נפתח בתחילת הפרשה. התורה פותחת בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. התורה מדברת על עניין הנרות 4 פעמים בכל התורה כולה, פרשת תצווה, פרשת פקודי, פרשת אמור ופרשת בעלותך. התורה חוזרת על העניין של הדלקת המנורה, ובכל פעם שהתורה מדברת על הדלקת המנורה, התורה כותבת 4 פסוקים. 4 פסוקים בכל פעם. כל פעם זה אותם 4 פסוקים, התורה חוזרת על זה. והשאלה שנשאלת היא למה צריך לחזור על זה כל כך הרבה פעמים, ולמה זה נעשה 4 פסוקים. אז התשובה שאומרים המפרשים, שזה נעשה בגלל סיבה אחת. כי העניין של המנורה מסמל את התורה הקדושה, כי נר מצווה ותורה אור, ושמן מסמל את החוכמה, כידוע לכולם, הרואה שמן בחלום יצפה לחוכמה, כתוב בחז"ל. אז המעלה הזאת של המנורה מסמלת, כתוב בחז"ל, שרבותינו, בשעה שאחד היה אומר סברה טובה, אומר לו, אמרת כפתור ופרח. למה אמר לו כפתור ופרח? יכל להגיד לו, אמרת תפוח בדבש. מה אמר לו כפתור ופרח? כי כפתור ופרח נמצא במנורה. אז המנורה יש לה כפתוריה ופרחיה, ממנה היו, אמרה סברה נכונה, אמר לו כפתור ופרח. יוצא שהתורה נמצאת שם בתוכו, כי נר מצווה ותורה אור, אלה הדברים שכתובים שם. אם נר מצווה ותורה אור, זה הרעיון, ממילא אנחנו יכולים להבין דבר טוב מאוד. שעניין לימוד התורה, בכל פעם חוזרים 4 פעמים, לומר לך שכדי להבין דבר מסוים, אתה יכול להבין אותו רק אם אתה לומד אותו 4 פעמים. אם אתה לא חוזר עליו 4 פעמים, הוא לא נכנס, מה שנקרא, יש 2 אוזניים, כאן זה נכנס, כאן זה יוצא. אם אתה רוצה שישאר באמצע לכמה דקות, אתה צריך לחזור על הדבר הזה 4 פעמים, כדי שימצא מקום בלבך. אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו. שואל רש"י במקום, אז מה נכנס פה פתאום עניין המנורה? אז בשלמה פרשת אמור שקראנו לפני כמה שבועות, מה כתוב שם? שם התורה מדברת על כל המועדים. היות והתורה מדברת על כל המועדים, אז מופיע גם עניין המנורה, וגם רומז לחנוכה כותב הרוקח, ועניין לחם הפנים רומז לפורים, אז זה מצאנו שם לרמוז לעניין הזה. אבל מה זה נכנס כאן בפרשה? פתאום בעלותך את הנרות מול פני המנורה יאירו 7 הנרות. מה התשובה? כותב רש"י במקום, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? לפי שחלשה דעתו של אהרון, שלא היה בחנוכת המזבח, לא הוא ולא שבטו, לכן הוא קיבל חלישות הדעת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך,
שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. שלך יותר גדול, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. אלה הדברים שכותב רש"י במקום. בא הרמב"ן במקום ואומר, אני לא מבין למה הוא ניחם אותו דווקא בהדלקת הנרות. יכל לנחם אותו בהקטרת הקטורת. קטורת רק הוא. מנורה, הטבת הנרות צריכה כהן. הדלקת הנרות קשורה בזר, לא צריך כהן. אז מה הוא ניחם אותו דווקא במנורה? הטבת הנרות זה הדבר שקשורה לכהן. הדלקת הנרות גם ישראל יכול להדליק. איך הוא מגיע? לוקח מקל ארוך מבחוץ של כמה מטרים, ומדליק מבחוץ יכול להדליק את זה. לא צריך דווקא כהן. אז מה הוא ניחם אותו דווקא במנורה? מה יש במנורה, בנחמה הגדולה הזאת? יכל לנחם אותו בקטורת שאינה כשרה אלא בכהן, שנאמר, ובהם נשתפכו הכהנים, שנאמר, ישימו קטורה באפיך וחלילה על מזבחיך. אז לקדוש ברוך הוא ניחם אותו בדבר הזה. חוץ מזה, כידוע לכולם, שהכהנים, כהן גדול, מקריב בכל יום מנחת חביתין. לא מנחה של הכהן הגדול בכל יום, זה מה שיש לו. וחוץ מזה, יש לו את עבודת יום הכיפורים, שקשרה אך ורק בו. רק הוא נכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים, וכל עבודת יום הכיפורים על הכתפיים שלו, הכל נעשה אצלו בידיים שלו, ונכנס לפני ולפנים לתור קודש הקודשים, והוא קדוש השם עומד בהיכלו לשרתו ולברך בשמו, ושבטו כולו משרתי אלוקינו, שואל הרמב"ן. אז מה הוא התלבש על הנחמה הזאת שישנה במנורה? כך שואל הרמב"ן, שאלה יפה מאוד. ועוד הוא אומר, ומה חלישות הדעת הזאת? והלא קורבנו גדול משל נשיאים, שהקריב בימים ההם קורבנות הרבה. בשבעת ימי המילואים, מי הקריב? אז הוא הקריב כל הזמן קורבנות. אז מה הוא התרגש? שהביאו אלה כמה תרומות שהם הגיעו. ואם תאמר שמה, שהוא ניחם אותו, כיוון שמה, זה קורבנות שהוא נצטווה להביא אותם, זה היה חובה. אז מה הוא ניחם אותו במנורה? גם הדלקת המנורה זה גם כן חובה. אז מה הנחמה? מביא הרמב"ן את התשובה הידועה שלו, שהכוונה לחנוכה. חנוכה זה בית חשמונאי, כך הוא כותב, בזה הוא ניחם אותו. שיקליקו את הנרות, הכוונה לנרות החנוכה, שיהיה בעזרת השם אחרי בבית שני, אחרי תקופה שהיוונים שלטו שם, ומתתיהו כהן גדול ובניו נכנס, ותיארו את מקדשך, ודיקו נרות בחצרות קודשך, וקבעו 8 ימי חנוכה אלו, להודות ולהלל בשמך הגדול. נעמוד רק על נקודה אחת בעזרת השם, בנושא הזה של חנוכה, דבר נפלא ביותר. מי ששם לב לדבר מעניין מאוד, כאשר אתה מדבר על אהרון הכהן שחלשה דעתו, זה לא סתם חלשה דעתו, זה חלשה דעתו בתוך ימי אבלות על אובדן 2 הבנים שלו. זה לא חלישות הדעת משהו צדדי, הוא כרגע נמצא בתוך ימי האבלות על הילדים שלו. כרגע אסור לו להתאבל, הוא ישב 7 ימים קודם לכן, הוא בפתח אוהל מועד לא תצאו 7 ימים, אבל עם כל זה 2 הבנים שלו מתו, קברו אותם. עכשיו, הוא רואה שהנשיאים מביאים קורבנות והוא לא נמצא. מה חלשה דעתו? למי יש זמן לחלישות הדעת כאשר קברת חצי מהמשפחה שלך? היה לך 4 בנים ו2 מהם מתו. למי יש זמן לחלישות הדעת? חלישות הדעת על מה? שלא היה הוא ולא נשיבתו, לא היה בקורבנות. זה הנושא עכשיו. אתה נמצא בימי אבלות, אתה נמצא בימי אבלות על הילדים שלך. איך אתה מסוגל בכלל לחשוב שהם היה להם ולך לא היה? תחשוב שלהם יש ילדים ולא קרה להם כלום ולך קרה. מה אתה עסק עכשיו לקורבנות? אומרים חז"ל, זה אהרון הכהן. את זה שהילדים שלו נפטרו, אומר נפטרו, וידום אהרון, נעשה בדממה. הוא לא איבד את השמחה שלו, כי מה אם מאבד את השמחה שלו, אז הקדוש ברוך הוא לא היה נגלה אליו ולא נותן לו פרשת שלויי יין. מיד אחרי זה הקדוש ברוך הוא נתן לו פרשת שלויי יין. אם הוא נתן לו פרשת שלויי יין, סימן שמה? אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. אז הוא לא היה בדיכאון. אם הוא לא היה בדיכאון, פירוש דבר שהמצב שלו היה בסדר. אם המצב שלו היה בסדר והוא לא היה בדיכאון, אם ככה, אתה מבין שאהרון הכהן לא הייתה לו נפילה, הוא נשאר באותו מצב, לא הייתה לו נפילה, והוא המשיך הלאה, הכל על המצב הטוב ביותר, זה המעלה. חלשה דעתו של אהרון, שמה? שהעסיק אותו מה? העסיק אותו שהוא לא היה במצווה ביחד איתם, מתו לך ילדים, הוא אומר מתו הילדים, זה רצון הבורא יתברך, אבל שאני לא עשיתי את המצווה, כאב לו יותר חוסר המצווה שהוא לא עשה, יותר מאובדן הילדים שלו, כאן הוא קיבל חלישות הדעת. שמתו הילדים שלו, כתוב וידום אהרון, היה דומם, לא עשה שום דבר, היה בדממה. כאן אתה מדבר על מה? שהוא לא היה בקורבנות ציבור, הוא אומר, לא זכיתי להביא. הוא אומר, אתה נמצא כרגע, בזה נמצא, זה הפרשה, זה עומד כאן כף המאזניים, התשובה כן. אצל אהרון הכהן, זה שהוא לא היה בקורבנות הנשיאים, כאב לו יותר מהאובדן של 2 הילדים שלו. זה ההתעלות הרוחנית של אהרון הכהן. לכן הוא אומר לו, שלך גדולה משלהם. בא הרב דוד אקשר, ואומר, בוא תראה, החלישות הדעת הזאת של אהרון הכהן, אמר לו, חייך שלך גדולה משלהם בחנוכה. הוא אומר, מה הקשר בין אחד לשני? אומר הרב דוד אקשר, זה שחלשה דעתך שלא היית בקורבנות הנשיאים,
גרם אחרי 1000 שנים, בזמן חנוכת המשכן בימי חשמונאים, יותר מ1000 שנים, 1100 שנה, גרם בימי חנוכת המשכן שחלשה דעתו של מתתיהו כהן גדול. מה חלשה דעתו? הוא חיכה כל הזמן, למה? הוא חיכה שהיוונים יעזבו את בית המקדש, לפי מה שכתוב בחז"ל, ב-52 שנה לא הייתה עבודה בבית המקדש, כי היוונים שלטו שמה, והוא כל הזמן כאב לו. למה אין עבודה בבית המקדש? כל הזמן כאב לו. אז הייתה לו חלישות הדעת, והחלישות הדעת הזאת שהייתה לו, החלישות הזאת שהייתה לו באה מאיפה? מהחלישות הדעת הזאת שהייתה למי? לאהרון הכהן. חלשה דעתו שלא היה לא הוא ולא שבטו, החלישות הדעת הזאת היא נתנה לו את החלישות הדעת למתתיהו כהן גדול. איך יכול להיות שאין עבודה בבית המקדש? אז זה נתן לו את הכוח לצאת למלחמה כנגד היוונים ולהצליח, וזה מה שנאמר בדברי רבותינו, ואחר כך באו בניך והדביר ביתך ופינו את היכליך והדליקו נרות בחצרות קודשך וקבעו 8 ימי חנוכה אלו להודות עולה לשמך הגדול. כל זה בא כתוצאה ממה? כל זה בא כתוצאה מהחלישות הדעת של אהרון הכהן. אז ההשפעה של זה הייתה למשך כמה זמן? המשיכה למשך כל הזמן הזה, שמה? שהוא ישב והוא חלשה דעתו על הדבר הזה, לכן זה נמשך הלאה. על פי זה נבין דבר נפלא נוסף, חלשה דעתו שמה שהנשיאים עשו זה לא היה מעשה חד פעמי. יש אחד עושה מעשה, מביא מעשה חד פעמי, וזהו נשכח, חנוכת המשכן. רבותיי, חנוכת המשכן שהייתה בשנת 2449 לבריאת העולם, אנחנו כבר 3300 שנה אחרי זה, ויש לזה עדיין השפעה. מחנוכת המשכן שהייתה אז, 3300 שנה חלפו, ואנחנו עדיין נמצאים בתוך הפרשה הזאת. למה? כיוון שמראש חודש ניסן עד י"ב ניסן אנחנו לא אומרים תחנו. למה? כי הנשיאים הביאו קורבנות. מתי הביאו קורבנות? בחנוכת המשכן. חנוכת המשכן אחרי 480 שנה נבנה, אחרי 480 שנה נבנה בית המקדש, ואז הקריבו קורבנות, ואתה עדיין ממשיך לזכור את קורבנות הנשיאים שהיו אז, זה עדיין לא נגמר, אותו דבר ממשיך הלאה. למה? זה סימן שהמעשה הזה של קורבנות הנשיאים היה כל כך עוצמתי, שהשפעתו כבר 3300 שנה אחרי זה, אנחנו עדיין מושפעים מהקדושה הזאת שהייתה במעשה הזה. חלשה דעתו של אהרון, הוא ראה את ההשפעה הזאת שנעשתה, שנמשכת לפני כל כך הרבה דורות, חלשה דעתו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שלך גדולה משלהם. מה שלך גדולה משלהם? גם המעשה שלך, שהחשמונאים ידליקו את המנורה, גם ההשפעה של זה תהיה לדורות. מה ההשפעה תהיה לדורות? לא רק לא יגידו תחנון, אתה יודע מה יעשו? יגידו הלל, ויגידו הלל השלם, ויגידו מה, חוץ מזה יגידו מה, יגידו על הניסים, וחוץ מזה גם לא יגידו תחנון, וגם יאכלו סופגניות, וגם יהיה דמי חנוכה לילדים. זה הולך להיות אירוע מה שנקרא שמחה וששון, ברוך השם כל החנוכה, אמנם זה לא 12 יום, אבל זה 8 ימים, ההשפעה הזאת של חלישות דעתה שלך, הוא משווה 8 ימים של ניסים, שקרא לעם ישראל בנס פח השמן. זה הכל בא מהחלישות הדעת שלו. זה מה שאמר לו, חייך שלך גדולה משלהם. אתה דאגת שמה? שהם עשו מעשה וההשפעה שלו לדורות. גם המעשה שלך יש לו השפעה לדורות. המעשה של חלישות הדעת שלך, אומר הרב, כשהיה לו השפעה למה? שעד נכנס מתתיהו כהן גדול ובניו לעשות עבודה, והעבודה הזאת נמשכת גם הלאה. אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו בעזרת השם בסייעתא דשמיא. אנחנו רוצים, מה? הרב דוד הקשר, ספר שירת דוד, היה אחד מראשי ישיבת כל תורה כמדומני. טוב, אחרי שלמדנו את זה, בואו ניכנס ברשותכם לתוך הנושא הבא. אומרת התורה בפרשת השבוע, אומרת התורה, וידבר השם אל משה במדבר סיני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים בחודש הראשון לאמור, ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו, ב14 יום בחודש הזה בין הארבעים תעשו אותו במועדו, ככל חוקותיו וככל משפטיו תעשו אותו. הקדוש ברוך הוא מצווה לעשות קורבן פסח, וידבר משה בני ישראל לעשות את הפסח, ויעשו את הפסח בראשון ב14 יום לחודש בין הארבעים במדבר סיני, ככל אשר ציווה השם את משה כן עשו בני ישראל. כל המפרשים, ואין אחד שלא מדבר על זה, בשאלה מאוד פשוטה, למה שיצווה אותם לעשות פסח? למה שלא יעשו פסח? מה החידוש הגדול? צריך לצוות אותם לעשות פסח, למה שלא יעשו פסח? למה צריך לצוות אותם לעשות תפילין? למה אתה לא מניחים תפילין? הקדוש ברוך הוא ציווה להניח תפילין, מניחים תפילין. מה הקדוש ברוך הוא מצווה אותם לעשות את הפסח ביום הראשון? זו שאלה שכל המפרשים דנים. בא הרמב"ן ואומר פשוט מאוד, הסיבה שצריך להניח לדבר עליהם,
מכיוון שהם נצטוו במצרים לעשות את הפסח רק בארץ ישראל. והכתוב, והיה כי תבוא אל הארץ, אומר הרמב"ן, אז צריך לעשות פסח, במדבר לא צריך לעשות פסח. והיות והתורה מצווה אותנו רק כשנבוא לארץ ישראל לעשות את הפסח, אומר הרמב"ן, לכן היה צריך לצוות אותנו לעשות פסח. אלה דברי הרמב"ן כאן בפרשה שלנו. בואו נקרא את הרמב"ן בפנים, אם נספיק. כותב הרמב"ן, וייתכן שהוטרח למצווה זו בעבור שלא נצטוו מכתחילה בעשיית פסח דורות אלא בארץ, שנאמר, והיה כי תבואו אל הארץ אשר ייתן השם לכם, כאשר דיבר, ושמרתם את העבודה הזאת. ממתי עושים את העבודה הזאת? רק שבאים לארץ ישראל. ועוד נאמר שם, והיה כי ביאך השם אל ארץ הכנעני, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. ועכשיו רצה הקדוש ברוך הוא וציווה שיעשו אותו כדי שיהיה להם זכר גאולתם והניסים שנעשו להם ולאבותיהם, נעתק להם מן האבות הרועים לבניהם, ובניהם לבניהם ובניהם לדור אחרון. והנה אמר תחילה, והיה כי תבואו אל הארץ, אומר שאין מצווה זו נוהגת בחוץ לארץ לדורות, ועכשיו ציווה שינהגו בה במדבר. זה הציווי מיוחד, כי בפרשת בו כתוב שפרשת הפסח לדורות נעשית רק בארץ ישראל ולא במדבר. פתאום בא הקדוש ברוך הוא אומר לא, תעשה את זה השנה פעם נוספת, תעשה אותו במדבר. זה הייתה ציווי מיוחד, לכן היה כאן הציווי הזה, כי בעצם הקדוש ברוך הוא ציווה קודם לעשות את המצווה הזאת רק בארץ ישראל, וכאן הוא שינה, יש שינוי בהוראות לעשות את זה. למה? כדי להעביר את זה לדורות הבאים. יפה מאוד. עד כאן הדברים. מה? כל 40 שנה לא עשו פסח. לא עשו פסח מכל השנה, רק בשנה הזאת עשו פסח. למה לא עשו פסח? לא בגלל זה. אז לא עשו פסח כיוון שהם היו ערלים, אומר הרמב"ן אחר כך. בשנה השנייה כבר לא יכלו לעשות את זה, כי כתוב כל ערל לא יאכל בו. כל מי שערל לא יאכל בו, והיות ונולדו להם ילדים ולא נימולו כי לא היה רוח צפונית. זה הרמב"ן פה מיד אחרי זה כותב. אומר הרמב"ן, ועל דעת רבותינו לא עשו אותה אלא בשנה זו בלבד, שלא היו יכולים לעשותה לפי שנולדו להם בנים ועבדים ולא יכלו למול אותם מן הטעם שהזכירו שהיה לסכנה, כי לא היה רוח צפונית. כך אומרת הגמרא במסכת יבמות, שלאחר חטא העגל לא היה רוח צפונית. רוח צפונית מרפא את מקום המילה, והיות ולא היה, אז הם לא מלו חוץ משבט לוי שמלו את עצמם גם במדבר, כמו שרש"י מביא בפרשת וזאת הברכה ובריתך ינצורו, הם לא נימולו, והיות ולא נימולו, לכן זאת הייתה הסיבה שאי אפשר היה לעשות את המצווה הזאת. אז זו פעם יחידה שהם עשו אותה, כי זה היה מיד אחרי שיצאו ממצרים. אלה הדברים שכותב הרמב"ן בסייעתא דשמיא. בא רבנו עובדיה ספורנו, מה? מה? למה יש ביקורת על עם ישראל שלא עשו את המילה? יש ביקורת עליהם, כיוון שייתכן שאם לא היה חטא העגל ולא היה עיכובים של המתאוננים והמתאהבים, היו נכנסים מיד לארץ ישראל. היו נכנסים מיד לארץ ישראל, היו יכולים לקיים את המצווה הזאת. בגלל שלא קיימו את המצווה הזאת, לכן זה קרה. זאת התביעה שיש על עם ישראל. וחוץ מזה בא רבנו עובדיה ספורנו ואומר מסיבה פשוטה, למה הוא צריך לצוות? הוא אומר, כבר מצאנו דבר כזה, בשעה ששלמה המלך חנך את בית המקדש. חנך את בית המקדש, מתי הוא נחנך? מתי שלמה המלך חנך את בית המקדש? חנך אותו בח' בתשרי. ח' בתשרי נחנך בית המקדש של שלמה המלך. הגיע יום כיפור, אמר אתם לא צמים. לא צמים. אז לא צמו ביום כיפור. עם ישראל נכנס לחרדות, מה? לא לצום? אומר, אני אומר לכם, אני שלמה המלך, אומר לכם לא לצום. אז היה חגיגות, ח', ט', י', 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 אז בי"ד נגמר החגיגות, כי התחיל סוכות, אין מערבבים שמחה בשמחה, וזה נגמר. אז 7 ימים חגגו. אז באה התורה ואומרת, תשמע, הוא ביטל יום כיפור, שלא תחשוב שהיות ואנחנו עכשיו בימי החגיגה על חנוכת המשכן, הרי נחנך המשכן כמה בראש חודש ניסן, אז תגיד, שמע, 12 ימים זה ימים של חנוכת הנשיאים, ואחרי זה נחגוג עוד 7 ימים, אז לא נעשה פסח. אומר לא, תעצור, חגגת 7 ימי המילואים. אומר רבנו עובדיה ספורנו שלא יפטרו אותך בשביל שמחת המצווה שקיימו, כמו שקרה בבית ראשון, אלא תקיים את המצווה הזאת. הרשב"ם אומר שהתורה ציוותה כאן לעשות פסח, שלא תחשוב שזה כמו פסח מצרים, שהפסח היה יום אחד בלבד, כידוע לכולם, פסח היה רק באותו יום, ומיד אחרי זה יצאו לדרך ליציאת מצרים. אומרת התורה לא, כאן תעשה פסח 7 ימים, אלה הדברים שכותב הרשב"ם להעביר את הדבר. בא המשך חוכמה ואומר דבר נפלא ביותר, בכל מקום שמצאת שאנשים עבדו עבודה זרה,
הדבר שהקדוש ברוך הוא נתן לתיקון אחרי עבודה זרה לעשות פסח. כי פסח זה המצווה שעוקרת עבודה זרה. אלה הדברים של המשך חוכמה. אומר, והייתה הטעם שלא נשתבו לעשות את הפסח בארץ, אלא אחר 14 שנה של כיבוש וחילוק. גם המצווה של פסח בארץ זה רק אחרי 14 שנה של כיבוש וחלוקה. והטעם שנשתבו נראה ומצאנו בכל מקום, שהובדלו מעבודה זרה לעבודת השם יתברך שמו. המיוחד היה על ידי פסח, והוא שמתינו בחזקיה, אחרי שביארו את התורה והוציאו הנידה, והביאו קורבנות לכפר על שגגת עבודה זרה, עשה פסח להשם. כי הפסח מורה על השגחה פרטית אשר מצוינים בישראל מכל העמים, אשר הבדיל השם בין עמו ישראל למצרים, וכן בכור לשאינו בכור, וכן יאשיהו שצייר את יהודה וירושלים מן אשריהם עשה פסח להשם. ולכן אחרי שעשו ישראל את העגל, ציווה אותם בשנה השנית לעשות את הפסח, להרחיקם ולהבדילם ולטהרם. בזה הוא בא להסביר, הרי הקדוש ברוך הוא אמר שמצוות הפסח יהיה רק בארץ ישראל, אז מה השתנה? אומר לו, עשו את העגל. אם אתה רוצה מה שנקרא לבטל את המצווה הזאת, את העבירה הזאת של העגל, על ידי קורבן פסח. אלה הדברים שכותב הרב המשך חוכמה. המשך חוכמה עצמו עומד על דבר נפלא, הוא אומר, תראה, מדובר על 3 כהנים בסך הכל שעשו את הפסח. מי עשה את הפסח? אהרון ואלעזר ואיתמר, 3 כהנים. כמה היו צריכים להקריב קורבנות? היה 600,000 גברים מבני 20 עד 60. עכשיו נשים כמותם צריך להקריב קורבנות של פסח ל3 כהנים. אז בבית המקדש יש מאות כהנים שעובדים, שוחטים, זריקת אדם. פה 3 כהנים צריכים לעשות את כל הקורבנות של פסח. הוא אומר זה בלתי לא נתפס, הוא אומר, אין איזה שום היגיון, איך 3 אנשים יכולים לשחוט כל כך הרבה קורבנות, להפשיט את האור, לעשות כלי, איך זה כל זה מסתדר, הוא אומר, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. אבל אם אתה מבין שמה, שאהרון הכהן יכול לקחת 22,000 לוויים ולהניף אותם תנופה, ימינה שמאלה, אומר, אין דבר כזה בעולם, גם אחד שעובד עם כסבם לא יכול לעשות את זה. אתה צריך להרים ולהגיע ולהוריד, איך אתה יכול לעשות את זה? אלא מה? בנס היה, גם כאן היה בנס. ראיתי בספר אוצר פלאות התורה, הוא רוצה לומר דבר יפה. כתוב בגמורה, כתוב שבזמן שהיה בית המקדש קיים, היו מביאים תמידים מאוד גדולים. איך היו מביאים אותם? היו שמים אותם על הגמלים, כך אומרת המשנה בתרא, שמים אותם על הגמלים, ואף על פי ששמו אותם על הגמל, וגמל הוא גבוה, אני לא יודע כמה גמל, הוא 2 מטר, אולי יותר בגובה שלו, קצת יותר מ2 מטר, היו מורידים אותו, את הגמל, על הרצפה, והיו שמים עליו את התמידים, והתמידים, הגמלים היו סוחבים את התמידים, ועדיין, אף על פי שזה היה גמל, אומרים חז"ל, היו רגליהם של התמידים, היו נוגעות בארץ, היו נגררות על הרצפה, הרגליים שלהם. דהיינו, הם לא היו באוויר, התמידים. אז זאת אומרת, יוצא שמה, שהתמידים שהיו, מה הכבשים שהיו אז, מה, לא מסתדר לך? תמיד, כבש תמיד. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין 4. אתה מכיר את התמידים? אמרתי תמידים, לא אמרתי צמידים. אמרתי תמידים. אמרתי מקריבים תמידים. איך סוחבים את התמידים? אז מופיע במשנה בפאה, פרק ז' הלכה ג', כתוב שהיו נושאים אותם על הגמל, והיו עושים אותם על הגמלים. והיו עושים אותם על הגמלים, היו הרגליים שלהם נגמרות. אז הוא אומר, אז זה לא כל כך הרבה קורבנות. אם אתה לוקח כבשים לקורבן פסח, אז הוא אומר, אתה שוחט בקורבן אחד, יכול להיות מנויים כמה מאות ואלפי אנשים על קורבן אחד, אז זה לא כל כך הרבה, אולי, כך הוא רוצה לומר, בדרך אפשר שמדובר, כך כותב הספר אוצר פלאות התורה, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. טוב, גמרנו עם הנושא הזה של פסח, מיד אחרי זה באים. ויהי אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם. היו כמה אנשים שלא יכלו לעשות את קורבן פסח, הקדוש ברוך הוא ציווה בשנה ההיא, לא יכלו לעשות קורבן פסח. אומרת התורה, הם לא יכלו לעשות קורבן פסח, ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא. ויאמרו האנשים ההם אליו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי יקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? מה הם רוצים? הוא אומר, כולם מביאים קורבן פסח, אנחנו לא נוכל להיות, כי אנחנו טמאים. אנחנו לא, אז הם באים ואומרים, אנחנו לא יכולים לעשות קורבן פסח, למה ניגרע? אנחנו רוצים להקריב את קורבן השם. הם מודיעים גם למה הם לא יכולים. אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע? זה הטענה שלהם. ויאמר עליהם, אומר להם משה רבינו, עמדו ואשמעה, מה יצווה השם לכם? אומר רש"י, עמדו ואשמעה, כי כתלמיד המובטח לשמוע מפי רבו, אשרי ילוד אישה, שכך מובטח לו שכל זמן שהיה רוצה, היה מדבר עם השכינה. בכל זמן שהיה רוצה, היה מדבר עם השכינה. אלה הדברים שכותב רש"י במקום,
בעזרת השם בסייעתא דשמיא. בא כאן הספורנו, באור החיים הקדוש, ושואל, אני לא מבין, הם אומרים לך מפורש שהם טמאים לנפש אדם. מה אתם רוצים בכלל? לא מבין. אמרתם, אנחנו טמאים לנפש אדם, אז מה אתם שואלים למה ניגרע? כי אתם טמאים לנפש אדם, אז מה השאלה הזאת למה ניגרע? כותב רבנו עובדיה ספורנו שהשאלה שלהם הייתה, הרי מצווה גוררת מצווה, אנחנו לא טמאים בגלל זה. או שהיינו נושא ארונו של יוסף, או שהיו אלה שסחבו את נדב ואביהו, או שהיו אלה שהיו הנושא ארונו של יוסף, או נדב ואביהו, או טמאים את מצווה, כמו שאומר רבי יצחק שם בגמרא. אנחנו לא עברנו עבירה, לא נטמנו כיוון עבירה. מה קרה? אנחנו טיפלנו בנפשות שהיו צריכים קבורה, אז לא ייתכן דבר כזה שאנחנו עושים מצווה ואנחנו מפסידים בגלל המצווה הזאת, כי מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. לכן נשאלת השאלה, זה מה ששאל, כך אומר רבנו עובדיה ספורנו. האור החיים הקדוש אומר שזאת הייתה הטענה שלהם, אומר לא מבין, מה הם רוצים, שתהיה תורה חדשה? ואולי לצד שנטמעו ברשותו יתברך, הרי הם עשו את זה לצורך מצווה, בין למאן דאמר מת מצווה, או למאן דאמר ארונו של יוסף, חשבו, כי ידון השם אותם כטהורים, כשם שמתינו בפסחים, שיתרצה השם לעשות הפסח בטומאה בציבור. ציבור יכול לעשות, היות ואנחנו שליחים של הציבור כדי לקבור את המתי מצווה, או שליחים של הציבור להוציא את נדב ואביהו, אז זה נקרא שאנחנו מה שנקרא שלוחי ציבור. אז בציבור הותרה טומאה, שייתן לנו את האפשרות הזאת לעשות את זה בטומאה. זה מה שהם אמרו, למה ניגרע? או ירצה שיעשו לפסח תשלומים. מי שלא עשה בערב פסח, יהיה לו תשלומים בכל המועד, שיוכל לעשות קורבן פסח. זה מה שהוא אמר. כחגיגה שיש לה תשלומים כל שבעה. דיברנו בתחילת השיעור, שהימים האלה הם ימי תשלומים לקורבן חגיגה כל שבעה, ואפשר להביא אותם. כמו שאמרו בחגיגה דף למד, חוגג והולך כל הרגל. כן יצווה השם להם שיעשו את הפסח למחר. והוא מאמר במועדו, לעשות את הפסח במועדו, הכוונה במהלך החג. אלה הדברים שכותבים רבותינו בסייעתא דשמיא. אומר לה הקדוש ברוך הוא, עמדו ואשמעה מה יצווה השם לכם, ואומרים חז"ל הקדושים, הפרשה הזאת זכתה, אף על פי שהייתה ראויה שהיא תינתן על ידי משה רבנו, לא ניתנה על ידי משה, אלא ניתנה על ידי אותם אנשים. יש 5 פרשיות בתורה שמשה רבנו לא ידע אותם, והיה צריך לשאול שאלה, הוא לא ידע את התשובה, מה הם? צלוף חג, ויש לנו את הנושא של פסח שני, מקושש, נוקב שם השם וכוסבי בצור. אלה 5 דברים. כותבי בצור שפנחס בא לשאול אותו מה עושים, ונצלמה ממנו הלכה, ומה אמר? מה אמר? נצלמה ממנו הלכה. אמר לו, קריינא דאיגרת היו להווה פרבנקה. אמר לו, פנחס, תמדתנו ברידתך מן ההר, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. יפה מאוד. מה הראשי תיבות של זה? כותב הגאון מווילנה, מנצפח. מנצפח. אומרת הגמרא, מסכת מגילה, מנצפח, צופים אמרו. מה זה מנצפח? מנצפח זה האותיות הסופיות של א' ב', נכון? זה מנצפח. אז הוא אומר הגאון מווילנה, מ' זה מקושש, נ' זה נוקב שם השם, זה המקלל, אחרי זה צדיק זה צלוף חג, אחרי זה פ' זה מה זה פ'? הוא אומר זה פסח שני, וכ' זה כוסבי בצור. אז הוא אומר מנצפח זה 5 דברים שמשה רבינו לא ידע אותם, ולכן היה צריך לקבל הוראה מיוחדת משמיים. הראשונה שבהם כתובה לנו כאן, פסח שני זה הנושא הראשון שמשה רבינו לא ידע. בשבוע הבא יש לנו את המקושש, היה לנו כבר את הנוקב בפרשת אמור, מקלל השם, שם הופיע הדברים האלה, אלה הדברים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? קיבל את הטענה שלהם, ומה אמר? כן, עושים פסח שני. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, איש איש, כי יהיה טמא לנפש, או בדרך חוקה לכם, או לדורותיכם, ועשה פסח להשם בחודש השני, ב14 יום בין הארבעים, יעשו אותו על מצות ומאורם יאכלו. לא ישירו ממנו עד בוקר ועצם לא ישברו בו, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. אלה הדברים. זה פסח, פסח שני, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. מה קרה שנבחר התאריך הזה י"ד בחודש אייר? למה לא נבחר מה? מיד אחרי זה, מי שלא יכול לעשות, בעזרת השם, שבוע אחרי פסח תעשה אותו. מיד במימונה. מימונה זה זמן טוב מאוד. יעשו פסח שני. למה לא? אז כותב לנו הרב בעל הטורים במקום, לפי שכשמעברים את השנה, אם נותנים עוד חודש בשנה, יוצא שניסן הופך להיות מה? הופך להיות אדר שני, ואז אייר הופך להיות ניסן. אז הוא אומר, היות זה שמדברים את השנה, אז זה זז, צרדס אחד, לכן עשו אותו בפסח שני, עשו אותו בחודש אייר, כך כותב בעל הטורים במקום. מה?
לכאורה לא, אבל יש לי ראיה שכן. אני אומר לכאורה לא, יש לי ראיה שכן, כיוון שבפסיקתא כתוב, מופיע בילקוט שמעוני, מופיע בילקוט שמעוני בפרשת פנחס, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד, בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. על פי זה משמע שהקדוש ברוך הוא כבר רצה לעשות פסח שני, מופיע בששת ימי בראשית, אבל חז"ל כאן אומרים שאלמלא שהם ביקשו מועד ב' לא היה ניתן פסח שני, זה קבלה שהקדוש ברוך הוא נתן אותם בזכות אותם אנשים שהיו טמאים לנפש אדם. אז אני מביא לך ראיה לכך, למרות שהמפרשים אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, הייתה כל הפרשה הזאת צריכה להינתן, בנות צלופחד, הייתה ניתנת גם בלי הבקשה של בנות צלופחד. עד עכשיו לא עבר נחלה, אבל היו מקבלות בנות, היו מקבלות נחלה, שלא ישירה ומקבלות נחלה. כתוב שהם ביקשו את זה, לכן פרשה הזאת נאמרה על ידם. בגמרא כתוב, ברש"י כותב שפרשה הזאת הייתה כתובה לפניי במרום, כך כותב רש"י בפרשת פנחס, כך הוא כותב, זה היה כתובה במרום, זכתה לרדת למטה בזכותם של בנות צלופחד. אותו דבר יכול להיות שגם פסח שני היה כתוב לפניו במרום וירדה על ידי אותם אנשים, יכול להיות שזה אותו עיקרון. ראיה יש לי שכן, אבל במפרשים אחרים כתוב שהם יזמו את זה, זה יצא דרכם, כל אחד ואחד ילך בשיטה שלו בעזרת השם. רבותיי, הדבר הזה פלא. אם בן אדם בא ואומר, לא, אני רוצה מועד ב', נולדה לי בת בשעה טובה, אני רוצה לעשות פדיון הבן. פדיון הבן, מה קרה? רק בכור? בכורה גם יכול להיות, נכון? כמו שיש ברית, עושים גם בריתה, הכל נכון? יש דבר כזה, עושים חגיגה. אז אותו דבר, יהיה גם בכורה, בכור, יהיה בכורה. אין דבר, נולדה לך בת, אתה לא, למה ניגרה? אומר למה ניגרה? זה מצב נתון, מה אתה רוצה? אין מה לעשות, זה המצב. הם באו ודרשו דרישה, והדרישה שלהם הייתה דרישה. הם זכו למה? זכו לכך שהפרשה הזאת היא פרשה מיוחדת, שהקדוש ברוך הוא נתן אותה. הוא מונה והקדוש ברוך הוא נותן להם מה? נותן להם קבלה חדשה, והקבלה החדשה שהוא נותן להם יהיה מועד פסח שני, כך אומר הקדוש ברוך הוא. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד להם שבי"ד בחודש אייר בין 4 יעשו אותו, חודש לאחר מכן יעשו אותו. המשנה בפסחים מונה רשימה שלמה של הבדלים, המשנה בפסחים מונה רשימה שלמה של הבדלים בין פסח ראשון לפסח שני, כידוע לכולם, הפסח ראשון יש איסור בל ייראה ובל יימצא, ופסח שני יכול להיות חמץ ומצה איתו בבית, ועוד כל מיני דברים. כתוב שבפסח ראשון אומרים את ההלל גם בשעת הקרבתו וגם בשעת אכילתו, בפסח שני בהקרבתו לא, בהקרבתו כן, באכילתו לא. כך אומרת הגמרא, רשימה שלמה, והמפרשים דנים למה, מה מונח כאן בכל העניין הזה, מה יש כאן. הכינו במצווה ש"פ, ומיד אחרי הרשימה של ההבדלים בין פסח ראשון לפסח שני, הוא אומר, ואם תשאל בני, ולמה לא ישבו ביניהם בכל דבר? אם אתה נותן מועד ב' שיהיה אותו מבחן, למה אתה נותן לו הקלות? מה ההקלות האלה שהוא מקבל כתוצאה מזה? כך הוא שואל, מה מונח בזה? והוא עונה תשובות. המהר"ל בא ואומר, שהתשובה בין פסח ראשון לפסח שני, זה ההבדל שפסח ראשון מדובר על ציבור, והציבור זה מהות אחרת, בפסח שני זה דבר יחיד, זה קורבן יחיד. אז אומר, בציבור בציבור גם אם כל הציבור טמא, עושים קורבן פסח. עושים פסח גם בטומאה, למה? השוכן איתם בתוך טומאותם, יחיד טמא לא יכול לעשות. ולכן ניתן להסדרים מיוחדים לדבר יחיד, כך הוא אומר, יחיד צריך טהרה וקדושה, שאם היחיד צריך הנאה, צריך הכנה מיוחדת לקראת הקורבן, כמו שנאמר, מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך, וגם תפילה אומר, תפילת היחיד מתקבלת רק בכוונה, ותפילת רבים מתקבלת גם שלא בכוונה. אז אתה רואה שהמהות הזאת נפלט, למרות שזה גם נקרא פסח, יש לו דין של פסח. המאירי בתחילת מסכת פסחים כותב למה קוראים לזה פסחים ולא פסח, כמו שאתה קורא לזה מגילה, ומגילה אתה לא קורא לזה מגילות, אתה קורא לזה מגילה, וסוכה אתה לא קורא לזה סוכות, אתה קורא לזה רק סוכה. למה כאן אתה קורא לזה פסחים? או היות ויש פסח ראשון ויש פסח שני, או כמו שנקרא בלשון רבותינו פסח קטן, כך קוראים לו, כמו פורים קטן, אז הוא אומר לכן הוא נקרא פסחים על שם מה? על שם שתי הפסחים שיש לנו, כך כותב המאירי, דבר נפלא ביותר. טוב, אלה הדברים שיש לנו כאן בעזרת השם בסייעתא דשמיא. והשאלה שנשאלת היא,
מה קרה? שהקדוש ברוך הוא נתן כאן מועד ב' לנושא הזה של פסח. אז החינוך במצווה ש"פ מבאר מה מונח כאן בנושא הזה, שהקדוש ברוך הוא נתן מועד ב' לנושא של פסח דווקא. אם אחד ישן בסוכות 7 ימים, הוא לא יכול לבוא ולהגיד אני ישנתי, בבקשה אני מבקש מועד ב' לסוכות. אם הוא ישן, אומר בבקשה תביאו לי 4 המינים, אני רוצה לנענע עכשיו 4 המינים אחרי סוכות. זאת אומרת, אתה יכול לנענע מה שאתה רוצה, מצווה לא תקיים. אז מה קרה כאן שמצוות פסח שני קיבלנו כאן מתנה? משורשי המצווה, כותב הרב החינוך במצווה ש"פ, לפי שמצוות הפסח הוא אות חזק וברור לכל רואה השמש בחידוש העולם, כי אז בעת ההיא עשה עמנו הקל ברוך הוא ניסים ונפלאות גדולות, ושינה הטבע העולם לעיני עמים רבים, וראו כל עמי הארץ כי השגחתו ויכולתו בתחתונים, ואז בעת ההיא האמינו הכל, ויאמינו כל הבאים אחריהם לעולם באמת שהוא ברוך הוא ברא העולם יש מאין בעת שרצה, והעת הידועה ואף על פי שבריאת היש מאין הוא דבר נמנע מדרך הטבע, כי כמו כן נמנע מלבקוע מצולות ים, הדבור בתוכו עם כבד ביבשה וישובו למקומם, ולהחיות עם גדול ורב 40 שנה מלחם היורד משמיים יום יום, ויתר האותות והמופתים שעשה לנו בעת ההיא, שכולם התחדשו בהפך הצבעים, ועניין חידוש העולם הוא העמוד החזק באמונתנו ובתורתנו, כי למאמיני הקדמות אין תורה וחלק לעולם הבא עם ישראל. ידוע הדבר, אין להאריך במפורסם, על כן היה מרצונו ברוך הוא לזכות במצווה זו הנכבדת כל איש מישראל, ואל יעכבהו אונס וריחוק מקום מעשותה, כי מקראו עוון שנאנס בחודש הראשון ולא זכה בה עם הקודמים, יעשה אותה בחודש השני. ולפי שהוא יסוד גדול בדת, הגיע החיוב גם כן, אף על פי שהגר התגייר, על אף שהגר שהתגייר בין פסח ראשון לפסח שני, וכן קטן שהגדיל בין שני הפסחים, שחייבים לעשות פסח שני. הם חייבים לעשות פסח שני. אלה הדברים שכותב החינוך במצווה ש"פ. בעזרת השם למדנו כאן יסוד נפלא בעניין הזה. אני רוצה רק ללכת לעוד נקודה אחת. מי היו האנשים האלה שהיו טמאים לנפש אדם? על מה מדובר כאן? אנשים שהיו טמאים לנפש אדם. דנה על זה הגמרא במסכת סוכה בדף כ"ה. שם דנה על זה הגמרא. אומרת הגמרא, אחד אמר נושא ארונו של יוסף, הוא היה, אלה היו האנשים. זה דברי רבי יוסי הגלילי. רבי עקיבא אומר מישאל ואלצפן. מישאל ואלצפן שאמר להם אהרון לקחת את הגופות של נדב ואביהו, והם היו. אלה הדברים. רבי יצחק אמר, אם נושא ארונו של יוסף, הוא כבר יכולים להתאר. אם נושא ארונו של יוסף, כבר היו מזמן יכולים לעזות עליהם מאפר פרה אדומה. הרי בבית ניסן נעשתה פרה אדומה, והיה אפשר לעזות עליהם שלישי ושביעי, וכבר היו ניתרים. אותו דבר גם מישאל ואלצפן. הרי מישאל ואלצפן סחבו אותם בראש חודש ניסן, וקברו אותם באותו יום. אם קברו אותם באותו יום, אז גם הם יכלו להתאר. ולכן מה? אלא הכוונה, אומר רבי יצחק, עסוקים באמת מצווה, שחל שביעי שלהם להיות בערב פסח, ולכן להיות בשביעי שלהם חל להיות בערב פסח, לכן באה עליהם השאלה. הלוויה הייתה ממש בערב פסח, אז לא היה להם זמן להתאר. אם לא היה להם זמן להתאר, לכן הם שאלו, אנחנו טמאים לנפש אדם. עד כאן הדברים שמופיעים בדברי רבותינו. טוב, אני רק רוצה להסביר את הדברים ולהיכנס להסבר נפלא עד כמה שידנו משגת. האם בכלל היה טמאי מתים חוץ מאלה האנשים האלה, או שלא היה טמאי מתים? היה בשלושת ימי האפלה, כן? מתו מיליונים מעם ישראל, והחמושים עלו, 1 מ-5, 1 מ-50, קברו אותם בשלושת ימי האפלה. הם לא היו טמאים? עד לא היה טמאים? אני שואל, אני לא יודע. בסדר, אני שואל הרב, אתם תלמידי חכמים, אתם עונים תשובות ביחד, אני לא יודע. אני שואל אותך, מקושש, מתי היה? מה? רש"י כותב, שבת אחת שמרו, ושבת שנייה כבר היה מקושש. אז מתי התחילו לשמור? במראה.
אז זה גם לפני מתן תורה. אז אין לך בעיה. נושא ארונו של יוסף. מה? לפני מתן תורה? אז למה הם טמאים? מה המשיכו? המשיכו לגעת? בראש חודש סיוון הגיעו להר סיני. הגיעו לפני הר סיני. מה עשו? כן, אני יודע שהתכוננו לקבלת התורה, אבל הביאו אותם ארונות, נכון? כמה ארונות הביאו איתם? למה 2? ואת כל השבטים הביאו איתם. כן? יופי. אז מה עשו איתם? עמדו אנשים והחזיקו את הארון? מה עשו? אז למה הם היו טמאים? כן? אני לא מבין, אמרו פה כל התלמידי חכמים שמה שהיה לפני מתן תורה לא מטמא. לא, אבל אמרנו ששבת רגילים גמרא. כן. מה? לא הבנתי מה שבת עכשיו. אני שואל אותך מת... לא אומר שנצטרו במראה השבת. כן. זה נקרא כמו מתן תורה לגבי שבת. אז מה זה נוגע לגבי שבת עכשיו? אז מה זה קשור לנו לגבי שבת? אנחנו מדברים עכשיו על תומת מת. תומת מת. שאלתי שאלה פשוטה מאוד. נושא ארונו של יוסף, מתי סחבו אותו? הגיעו בראש חודש סיוון, שמו את הארון בצד ביחד עם כל הארונות של השבטים, שמו סביב לזה, כתבו כאן וכאן בית קברות, ושלום על ישראל, לא מתקרבים לשם. מחוץ לג' מחנות, ושלום שם זה היה. למה נושא ארונו של יוסף צריכים להתאר יותר מנושא ארונו של יהודה? מה? לא זה מה שאני שואל. אז מה תגיד לי לפני מתן תורה? הנה לפני מתן תורה, וכן צריכים טהרה, התכלית. אז אם לפני מתן תורה כן צריכים טהרה, אז למה כל אלה שקבעו את האנשים במכת חושך לא צריכים פרה אדומה? למה באו רק 3 אנשים ואמרו, אנחנו נותנים לנפש אדם? רק 3 אנשים באו, רק 3. הגמרא שואלת, מי הם היו? לא 3, יכול להיות שזה רק 2. הגמרא אומרת, מי הם היו? או נושא ארונו של יוסף. כמה סחבו את הארון של יוסף? 4? בסדר, 4. סגור. אין לי שום בעיה, שיהיה 4. 4, בסדר גמור. אז 4 אנשים. הלאה, למאן דאמר מישאל וצפן, כמה הם היו? 2. יופי, אז 2 אנשים סחבו 2 גופות. נדב ואביהו. למאן דאמר מת מצווה, כמה היו? 1 יכול לקבור? 1 יכול לקבור? אני לא יודע, צריך לעשות טהרה. צריך לנקות אותו, לרחוץ אותו, להלביש לו תכריכים. אחרי זה 1 חופר את הבור, 1 מכניס אותו, איך הוא זורק אותו בפנים, וחצה, מוריד אותו לאט לאט, אנחנו לא קורת חמור, נכון? מורידים אותו לאט לאט, משכיבים אותו, מסדרים לו את הראש, שמים לו קצת חול, שיהיה לו נוח המצב, והכל בסדר גמור. אז לפחות 2 אנשים, או 3. אז למאן דאמר מת מצווה, מדובר ב2, או 3. למאן דאמר נושא ארונו של יוסף, מדובר ב2. ארונו של יוסף אמרת 4, כי זה ארון, אמרת יותר כבד. בסדר גמור. אז כמה אנשים מדובר? משה רבינו היה צריך להתאר או לא? ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביעה השביעה את בני ישראל לאמור. הוא לקח את הארון, צריך להתאר. מי הפריע לו להתאר? אז מי צריך טהרה? לכאורה כל עם ישראל צריכים טהרה. לכל עם ישראל. בתוספות, מסכת בבא בתרא, בדף נ"ח, ודן לגבי רבי בנה שציין מערות קבורה, והלך למדוד את הקבר של אברהם אבינו, ודן שמה בעניין תוספות קטן מאוד במסכת בבא בתרא, והוא אומר שכל המתים שהיו לפני הדיבור לא מטמאים. כל מה שהיה לפני מעמד הר סיני, עדיין לא נשתבו על תומת מת. אם עדיין לא נשתבו על תומת מת, אז הוא לא מת. אם התורה לא ציוותה, אז הוא לא מת, אז אין תומה. אז ממתי מתחילה התומה?
אז הטומאה מתחילה מהרגע שהקדוש ברוך הוא ציווה. מתי הוא ציווה? במעמד הר סיני, הוא ציווה אותם לטומאת מת. אז רק משם ואילך צריכים לקחת את הטומאה הזאת. יפה מאוד. אלה הדברים. אז נחזור לשאלה. אז בשלמה מישאל ואלצפן סחבו את נדב ואביהו שאחרי זה. בשלמה מת מצווה אחרי זה. אבל נשאלת השאלה, ארונו של יוסף. ארונו של יוסף הרי הביאו אותם פעם אחרונה, מתי סחבו אותו? מתי? בראש חודש סיוון, אז שמו את הארון שלו למרגלות הר סיני. אין סיבה שיטלטלו אותו. ולמה אתה אומר נושא ארונו של יוסף ולא נושא ארונו של יהודה? התשובה פשוטה מאוד. כי תוספות שם דן לגבי האדם, לגבי מערת המכפלה, הוא אומר למה הם מטמאים? הוא דן שמה. אז הוא אומר אברהם אבינו מטמא. למה הוא מטמא? לפי שאברהם נקרא אדם. אתם קרואים אדם ואין אומות העולם קרואים אדם. ולכן כתוב אדם כי ימות באוהל, כל הבא אל האוהל יטמע 7 ימים. מי קרוי אדם? ישראל קרואים אדם ואין אומות העולם קרואים אדם. והיות ואברהם אבינו אומר תוספות נקרא האדם הגדול בענקים, לכן הוא מטמא. אומר החתם סופר שמה במסכת סוכה, גם כל האבות הקדושים נקראו אדם. אמנם כתוב לגבי אברהם אבינו, אז גם הוא. על פי זה נוכל להבין טוב מאוד, לא כתוב נושא ארונו של יהודה ולא נושא ארונו של זבולון. למה? כי אלה מתים לפני זה לא מטמאים. למה יוסף כן מטמא? כי יוסף נקרא אדם, שנאמר אוהל שיכן באדם, זה הכוונה אצל יוסף הצדיק, אוהל שיכן באדם זה נאמר על יוסף, ולכן גם הוא נקרא אדם, ולכן נושא ארונו של יוסף הם עצמם היו צריכים טהרה. אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו, לכן אלה ייתו עליהם אפר פרה, כל מה שהיה קשור לנושא הזה, ככל הנראה גם משה רבנו שנגע בארונו של יוסף, גם הוא היה צריך. כאן מדובר באנשים שהיו טמאים לנפש אדם, ונתנים אחרי השאלה מה קרה להם. בא רבי יצחק ואומר מת מצווה, אלה הדברים. בא הרב הבן יהוידע ואומר חידוש עצום, רבותיי, פשוט ליפול מכיסא אל הרצפה. אומר הבן יהוידע, מה קרה כאן? מה שואל רבי יצחק? אומר לך רבי יוסי הגלילי מדובר במה? אומר רבי יוסי הגלילי מדובר במה? בנושא ארונו של יוסף. בא רבי עקיבא ואומר לא, מישאל ואלצפן. בא רבי יצחק אומר לא הבנתי, נושא ארונו של יוסף בבית בחודש ניסן עשו פרה אדומה. אפשר לעזות שלישי ושביעי ולתת בזה בשלום, הכל בסדר גמור, נכון? זה עשו בבית בחודש ניסן. מה אתה שואל? מישאל ואלצפן גם בבית ניסן, אז מילא מת מצווה שהיה ערב פסח, אתה לא יכול לעשות כלום, הם נטמעו עכשיו, אתה לא יכול לעשות. אבל השאר מה? לכן אמר רבי יצחק מדובר במת מצווה. בא בן יהוידע ואומר מי אמר לך בכלל? שנדב ואביהו קברו אותה בתוך המחנה. אם אתה אומר שקברו אותה מחוץ למחנה, איפה שהיה שם הארונות של יוסף וכולם, אז אתה שואל שאלה נכונה. מה אתה שואל שאלה נכונה? הם יכלו להתאר. מי אמר לך ששם הם נטמנו? כותב הרב הבן יהוידע בהוראתו של משה רבינו ציווה לקחת את גופותיהם של נדב ואביהו ולשים אותם בהור ההר, בקברות של אהרון הכהן שעתיד להיות קבור בהור ההר. פרשת חוקת, נכון? הגיע להור ההר, אמר לו בבקשה תעלה אל ההר ותיפטר מן העולם. איפה זה הור ההר? הור ההר זה בכניסה לארץ ישראל, נכון? הגיעו לכניסה לארץ ישראל, הגיעו לשם, למקום, אמר לו משה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, קח את אהרון אחיך ותעלה להור ההר ושם יעלה מן העולם. איפה זה? לפי מה שאומרים המפרשים, זה נמצא בירדן שם, בכניסה בירדן, יש שם על יד פטרה, יש איזה הר, קוראים לו, לא יודע, קוראים לו שם, של אהרון הכהן. אומר הרב הבן יהוידע, ציווה אותם משה רבינו, או על פי הדיבור, כך הוא כותב, או על פי הדיבור, קיווה אותם לקבור אותה שם, או על פי רוח הקודש של משה רבינו, שידע ששם יקבר אהרון הכהן, ויש נחת רוח לצדיקים בדבר זה, שיהיו הבנים קבורים סמוכים לקברי אבותיהם. כך כותב הרב. רבותיי, כמה זמן לוקח ללכת לאור ההר ולחזור בחזרה? זה לא עושים ביום אחד. וזה לא מדובר בשני בני אדם. למה לא מדובר? כי נדב לא יכול לקחת, מישאל לא יכול לקחת בן אדם אחד על אלונקה באוויר. זה לא מלצר, נכון? שלוקח מה שנקרא כמה פרגיות על הזה. צריך לקחת שני אנשים מינימום, מישאל ואלצפן לקחו. אז או שמישאל ואלצפן לקחו את נדב לאור ההר וחזרו, כי אם לא נתנו למישהו אחר לגעת בהם, אז הם הלכו סיבוב אחד וחזרו, ואחרי זה תביאו, וזה לא נראה. לכן מה? נראה שלקחו כמה אנשים הלכו לאור ההר כדי לקח אותם לשם. לקחת אותם ולשים אותם באור ההר, אור ההר זה לא נמצא ליד, איפה זה נמצא? מחוץ למחנה, שם זה נמצא, צריכים ללכת 5 ימים,
6 ימים צריך ללכת ברגל ולחזור בחזרה. לכן הם באו ואמרו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע? למה? כי אנחנו לא יכולים להתאר, אלה הדברים שכותב אבן עזרא, דבר נפלא ביותר. בא הספר מגדים חדשים ורוצה לומר, בפרשת שמיני, הוא רוצה לומר שזה המחלוקת בין רבי יצחק לרבי עקיבא. שלרבי יצחק שאומר שמה שמדובר כאן באנשים האלה שהיו טמאים לנפש אדם, במה מדובר? ומדובר באנשים שהם מת מצווה. למה מת מצווה? זה אומר פשוט מאוד, בגלל שנדב ואביהו נקברו מחוץ לשגים אל מחנות, והם לא היו צריכים ללכת רחוק משבל צפן, אז היו יכולים להתאר. אבל יש שיטת רבי עקיבא, שקברו אותם איפה? קברו אותם מחוץ בהור ההר, אז ההליכה היא רחוקה, אז הם לא יכלו להתאר. לכן אומר רבי עקיבא שמדובר בנדב ואביהו, אלה הדברים שכותב הרב, דבר נפלא ביותר בסייעתא דשמיא. עוד חידוש אחד בעניין הזה, בואו נראה כאן דבר נפלא, באמת פצצה, שאת הפצצה הזאת מטיל המלבים, אבל יש לו מה שנקרא, יש לו סימוכין, הוא לא זה הראשון. מי שכותב את זה, זה האבן עזרא, הוא כותב את זה, וראיתי בעיניי, אבן עזרא בפרשת ספודי, פשוט הפיכה שלטונית מכל מה שאנחנו מכירים עד היום. תשאל אנשים, מתי נחנך המשכן? מתי נחנך המשכן? ראש חודש ניסן, הנה, הרי לא אומרים 12 ימים תחנון, נכון? יפה מאוד. מה? כך כתוב, 10 עטרות נטל אותו יום, אומרת הגמרא במסכת שבת, ראשון למעשה בראשית, ראשון לזה, הכל ראשון, מדברים בהרחבה גדולה. נו, ברוך השם, איזה יופי, הכל נעשה על הצד הכי טוב. בא הרב אבן עזרא, ואומר דבר נורא, ויהי ביום השמיני, זה היה היום שבו נחנך המשכן, לא נחנך, זה היה הראשון לשבעת ימי המילואים. הראשון לשבעת ימי המילואים היה ראש חודש בניסן. לא בכ"ג באדר התחיל שבעת ימי המילואים ונגמרו בראש חודש ניסן, התחיל שבעת ימי המילואים בראש חודש ניסן. מתי הם הסתיימו? בשמיני לחודש ניסן הסתיים העניין של שבעת ימי המילואים. זה קרה בח' בניסן. ויהי ביום השמיני, לא כמו שכותב רש"י שמיני למילואים, אלא שמיני בניסן, אומר אבן עזרא. שמיני בניסן זה קרה. אם שמיני בניסן, יפה מאוד. עד מתי נעשתה פרה אדומה? בט' בניסן. בט', נו, נפלא. אז אם נעשה בט' בניסן צריך לעשות בשלישי ושביעי, אז כל מי שהיה טמא מת לא יכל להתאר. אז לא רק נושא, כל מי שהיה טמא מת והיה צריך טהרה לא יכל להתאר. אז כולם נכונים. גם מה שנקרא מישאל ואליצפן, וגם נושא ארונו של יוסף, כולל משה רבנו, אף אחד מהם לא יכל להתאר. כולם היו צריכים טהרה. הוא כותב את זה, זה החשבון הזה. מצאתי בפירוש מצפה איתן. מצפה איתן נמצא במסכת גיטין, דף ס' עמוד ב', הוא מביא בשם הצלח, הצלח הוא מביא, שעשיית הפרה האדומה הייתה בי' בניסן. י' בניסן עשו את הפרה האדומה. כך הוא מביא בשם הצלח, שם על המקום. פירוש דבר, אם בי' בניסן נעשתה פרה אדומה, אז מתי יכלו להתאר? רק באמצע חול המועד, בסוף חול המועד יכל להיות. אז אין האנשים האלה שהיו טמאים לנפש אדם, באו ואמרו, אנחנו רוצים לעשות את הפסח במועדו, בבקשה תן לנו את האפשרות. מה קרה הם באו? אם אתה אומר כמו שאומר המלבים, וכך כותב אבן עזרא מרבותינו הראשונים, שהמשכן לא נחנך בראש חודש, לא כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, ולא 10 עטרות נטל באותו יום, אלא הכל עובר לתאריך ח' בחודש ניסן, הכל מקבל פירוש אחר לגמרי, במובן במה מדובר, אנחנו טמאים לנפש אדם, הכל מקבל תמונה אחרת לגמרי. מה? ממי? למה כל הציבור היה טמא? מה? מי שהיה צריך להתאר, היה צריך להתאר. אמרנו ששאר המתים משלפני מתן תורה לא טימאו. אז לא היה צריכים להתאר. על פי מה שאומר תוספות, מה שהיה לפני מתן תורה, לא עדיין טומאת מת, אז לא צריכים להתאר, רק מי שאחרי זה. מי היה? הוא אומר שרק יוסף הצדיק, שנקרא בשם אדם, לכן הוא נקרא אוהל שיקן באדם, כך נקרא יוסף הצדיק, נקרא בשם אדם, לכן הוא אומר, היה צריך להתאר נושא ארונו של יוסף. איפה המקור של אבן עזרא? באבן עזרא. באבן עזרא. באבן עזרא. הוא המקור. בסדר, אבל אסמכתא, כמו שיש גמרות, אתה
מבין מה הגמרא, אתה אומר גמרא אמרה. ומאיפה הגמרא לקחה? מאיפה הגמרא לקחה? מאיפה הגמרא לקחה? מאיפה הגמרא לקחה? זה אבן עזרא, מרבותינו הראשונים, זה אבן עזרא. אז זהו, אז הבאת לך מקור. אחרי אבן עזרא אני לא צריך לחפש מקור. אבן עזרא זה מקור, רמב"ן זה מקור, רש"י זה מקור. יש מקורות, ברוך השם, זה המקור. טוב, אלה הדברים. אתה רמב"ם, לא? אתה פוסק עם הרמב"ם? בית יוסף. מאיפה בית יוסף? בית יוסף, ברגע שיש לך בית יוסף, אתה לא חוקר אחריו, אין חוקרים מן המזבח, אין מחפשים מן המזבח מלמעלה, נכון? יש בית יוסף, הכל בסדר גמור. אתה סומך עליו שהוא עבר את כל מה שאני לא עברתי. אז זהו, אותו דבר אבן עזרא. טוב, אלה הדברים שיש לנו כאן, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. בא הספר שערי אורה, ובזה בעזרת השם נסיים להיום. אומר, מה קרה? שדווקא קורבן פסח, דווקא אז אנחנו רוצים לעשות במועד ב', כותב הספר שערי אורה, כתוב בשיר השירים, פתחי לי אחותי. אומר המדרש בשיר השירים, אחותי, שנתאחינו לקדוש ברוך הוא בשתי מצוות. אחותי, זה לא הכוונה אחותי, שיש לנו אמא משותפת או אבא משותף. פתחי לי אחותי, שנתאחינו, מלשון איחוי. מה זה איחוי? חיבור. במה חיבור? חיבור עם הקדוש ברוך הוא. במה? בשתי מצוות. דם פסח ודם מילה. שנאמר, ואעבור עלייך וארך, מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי בדמייך. מה זה מתבוססת? אתה אומר, ראיתי אותו נופל ברצפה, מתבוסס בדמו. מתבוססת אומר, מלשון בסיס. בסיס, מה הבסיס של יהודי? דם פסח ודם מילה. זה הבסיס. אתה רואה שביציאת מצרים, הוא למה לנו להעביר זקנים את הכביש, נכון? מה הוא נתן לנו? דם פסח ודם מילה. למה? כי אלה שני העיקרים של חיבור לקדוש ברוך הוא. אומר הרב דבר נורא. בכל הקריטות שיש במשנה הראשונה במסכת כריתות, הכל זה בקום ועשה. הבעל אחותו, הבעל זה, הכל בקום ועשה. שתי מצוות יש בשבע אל תעשה. פסח ומילה. אומר למה? כל המצוות זה בקום ועשה. למה זה בשבע אל תעשה? זה מסיבה פשוטה. החיבור שלך לקדוש ברוך הוא זה בשתי המצוות האלה, דם פסח ודם מילה. מי שאין לו דם פסח ודם מילה, אז מה? הוא לא מחובר לקדוש ברוך הוא, אז הוא מת. ואתם מדליקים מהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אז זה לא שאני עושה לך כריתות. אתה חתכת את הכבל של החמצן, מה אתה רוצה ממני? זה החיבור שלך. אומר הרב שערי אורה, על פי זה תבין טוב מאוד. כתוב בתורה בפרשת השבוע, וכי יגור איתכם גר ועשה פסח להשם, כותב רש"י, יכול כל המתגייר יעשה פסח? תלמוד לומר חוקה אחת, אומר למה יכול להיות שיעשה פסח? יכול להיות כל המתגייר יעשה סוכות? אומר לא, רק פסח, למה? כי אם כל מתגייר צריך למול, אם הוא צריך למול, אז למה שלא יעשה גם פסח? למה? כי מתבוססת מה? על איזה שתי דברים. תלמוד לומר לא, רק מילה ולא פסח. אבל אם כל זה הייתה הווה מינה, למד אותנו מה זה הכוח של פסח. מה למדנו מכאן? את הכוח שיש לנו, אדם בני אדם שהיו טמאים לנפש אדם, ואמרו, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע? שאדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה, ברוך השם, אתה רוצה. אם אתה רוצה, ואתה אומר למה ניגרע, אז זה אנחנו זוכים, בעזרת השם, לכל ההשפעה. אם נאמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה לדעת את הש"ס, אני רוצה לדעת שולחן ערוך בעל פה, אני רוצה לדעת את המקור של אבן עזרא, אני רוצה, למה אני לא מצליח לדעת? אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יראה שאתה רוצה לדעת, ואתה לא אומר רוצה לדעת, ואתה רק מחכה שמישהו יצא לך דיסק-און-קי לתוך האף, כדי שתוכל לדעת, אלא תקבל לעצמך, ללמוד כל יום, עוד שעה, עוד חצי שעה, על ידי זה בעזרת השם נזכה כולנו לדעת את כל התורה כולה, ולהמשיך עלינו את ההשפעות של חג השבועות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אני לא חופץ למען צדקו, ידי תורה וידיר.